אז ברוכים הבאים, כאן אנחנו מפרקים רעיונות גדולים, והיום אנחנו צוללים לשאלה שהיא, היא מטרידה פילוסופים כבר אלפי שנים, אבל בזמן האחרון היא הפכה להיות אישית ורלוונטית מתמיד. האם בכלל יש דבר כזה, האמת, או שאולי הכל בסוף זה עניין של טעם? אנחנו הולכים לבחון שתי גישות שהן פשוט הפוכות לחלוטין אחת מהשנייה. בואו נתחיל מהמקום שבו, בואו נודה בזה, הרבה מאיתנו חיים היום, במיוחד בתרבות המערבית. הרעיון הזה שאין באמת אמת אחת גדולה, אלא יותר אוסף של דעות אישיות. זאת האמת שלי, זו האמת שלך. מכירים את המשפטים האלה, נכון? הם נשמעים כמעט בכל ויכוח. אבל השאלה היא, האם הגישה הזאת, שנשמעת כל כך פתוחה, כל כך סובלנית, האם היא באמת מחזיקה מים במבחן המציאות? המקור שממנו אנחנו שואבים את הניתוח הזה משתמש בדוגמה הזו שהיא בכוונה קיצונית ומזעזעת כדי להמחיש נקודה ממש פשוטה. עמוק בפנים, באופן אינטואיטיבי, אף אחד מאיתנו לא באמת מאמין שכל האמיתות שוות. יש דברים שאנחנו פשוט יודעים בבטן שהם לא נכונים, שהם לא יכולים להיות רק עניין של טעם. וההבנה הזאת מוציאה אותנו למסע. מסע להבין איך לעזאזל הגענו למצב הזה, ובעיקר, מה האלטרנטיבה. אז הנה מפת הדרכים שלנו לשיחה הזאת. אנחנו נתחיל עם אבחון הבעיה בעולם המערבי, משם נצלול אחורה בזמן למסע הפילוסופי שהוביל אותנו למשבר הזה, נראה מה ההשלכות הקשות שלו, ואז נחקור תפיסה אחרת לגמרי, תפיסה שמגיעה מהעולם היהודי. אוקיי, אז החלק הראשון, משבר האמת המערבי. המושג הזה קשור באופן הדוק למה שלפעמים מכנים פוסט-מודרניזם. בגדול, זה הרעיון שכשאנחנו מדברים על הדברים החשובים באמת, ערכים, מוסר, משמעות בחיים, פשוט אין אמת אובייקטיבית שאפשר להוכיח. וחשוב להבין, זו לא רק תיאוריה יבשה מהאקדמיה, יש לדבר הזה השלכות מעשיות אדירות. כי תחשבו על זה, אם אין נכון אובייקטיבי, איך חברה אמורה לקבל החלטות? מה עושים? בדרך כלל הפתרון הוא אחד משניים. או דמוקרטיה, מה שהרוב מחליט זה מה שנכון, או ליברליזם קיצוני, כל אחד יעשה מה שבא לו. שתי הגישות האלה בעצם יוצאות מאותה נקודת הנחה, שאי אפשר באמת לדעת מהי הדרך הנכונה. אבל רגע, איך הגענו לנקודה הזאת? זה לא קרה סתם ככה, ביום אחד. המקור שאנחנו סוקרים מתחכה אחר מסע פילוסופי ארוך, ממש ארוך, שהתחיל עוד אצל היוונים הקדמונים. המסע הפילוסופי הזה, כמו שהמקור מתאר אותו, הוא בעצם ניסיון של 2000 שנה למצוא אמת שאי אפשר, פשוט אי אפשר להתווכח איתה. אמת מושלמת. זה התחיל עם אריסטו והלוגיקה המפורסמת שלו, המשיך עם הוגים ענקיים כמו קאנט, ששם את כל יבוא על התבונה האנושית הטהורה. אבל לאורך הדרך הפילוסופים גילו משהו די מאכזב. ככל שהאמת שהם מצאו הייתה יותר לוגית ומוצקה, כך היא הפכה להיות יותר ריקה. ריקה ממשמעות מעשית לחיים האמיתיים. והשקף הזה, הוא ממחיש את הבעיה בצורה פשוט גאונית. המקור טוען שהפילוסופיה המערבית בעצם בחרה ללכת בדרך של עץ הדעת, כלומר השכל המופשט, הלוגיקה הקרה, המנותקת מהחיים. לעומת זאת, התפיסה היהודית, כך ניתן, מתמקדת בעץ החיים. עץ החיים זה המציאות עצמה, החוויה האנושית, היחסים בין בני אדם, המוסר שצומח מתוך החיים הממשיים. אוקיי, אז מה קורה כשמגיעים למסקנה שאין שום אמת שאפשר לדעת בוודאות? לנקודת הסיום הפילוסופית הזאת יש השפעה עמוקה, אפילו הרסנית, על היכולת שלנו לפעול בעולם. הנקודה פה היא מכריעת. אם אני מאמין שהפעולות שלי מבוססות בסך הכל על טעם אישי, ושהפעולה הפוכה של מישהו אחר היא לגיטימית בדיוק באותה מידה, אז למה לקום בבוקר עם תשוקה, עם תחושת שליחות? זה פשוט מכבה את המוטיבציה לפעול למען משהו שגדול ממני. זה מכבה את האש בעיניים. והמשל הזה פשוט מבריק. הוא מראה בדיוק את הבעיה של מה שנקרא אמת ריקה. האמירה, אתם בכדור פורח, היא אמת מוחלטת, נכון? אי אפשר להתווכח איתה. אבל היא כל כך מנותקת מהקשר, מהצורך של האנשים, שהיא לא נותנת להם שום הדרכה, שום כיוון, שום עזרה. היא חסרת תועלת. וזו, לפי המקור, התוצאה של אלפי שנות חיפוש מערבי אחר אמת לוגית ומושלמת. אז אל מול הריקנות הזו, אל מול המבוי הסתום הזה, המקור מציג תפיסה שונה לחלוטין של אמת. תפיסה שלא מתחילה מהשכל המופשט והמנותק, אלא מיסודות אחרים לגמרי. יסודות שנשאבים ישירות מהתורה. אז מהי נקודת הפתיחה האלטרנטיבית? במקום לשאול מה אפשר להוכיח באופן ודאי, היא מתחילה מחמש הנחות יסוד שהן שונות לחלוטין. קודם כל היא מניחה שיש רצון לקשר, לידידות, בין האל לאנושות. שנית, שהקשר הזה מבוסס על מוסר, על צדק ועל חסד. שלישית, היא טוענת שלכל בני האדם יש אינטואיציה בסיסית לזהות את האמת המוסרית הזו. רביעית, שהאמת הזו היא לא חוויה פרטית, אלא משהו שנחווה דרך קהילה, דרך עם.
ולבסוף, שהיא באה לידי ביטוי במעשים ממשיים, במצוות. זאת תשתית שונה לגמרי כדי לבנות עליה את מושג האמת. ומהיסודות האלה צומחת הגדרה שונה לחלוטין של המילה אמת, הגדרה שהיא הרבה יותר מעשית, כזו שאפשר לבנות עליה חיים שלמים. כאן, בדיוק כאן, נמצאת נקודת המפתח של כל הניתוח הזה. המושג אמת חלקית. האמת הזו, בניגוד לחיפוש הפילוסופי, לא מתיימרת להיות מוחלטת או שלמה. היא אמת שיש בה מספיק ודאות כדי שאפשר יהיה לפעול למענה, להילחם למענה, לתת לה את החיים, וכל זה תוך כדי הכרה צנועה ועמוקה בכך שהיא לא כל הסיפור. אז מה זה אומר בתכלס? מה זה אומר לחיות עם אמת חלקית? זה אומר שאמת היא לא איזו נוסחה סטטית שמצאנו, אלא מסע דינמי. זה אומר שיש ערך אדיר לוויכוח, לדיון, כי דרכם אנחנו, ביחד, מתקרבים לאמת גדולה יותר. זו אמת שנותנת לנו גם שכנוע פנימי חזק וגם ענווה כלפי האחר, כלפי הדעה השונה. זו אמת שמבוססת על סיפור משותף ועל חוויה משותפת, לא רק על היגיון קר ומנוכר. וכאן אנחנו נשאיר אתכם עם שאלה שמערערת על 2000 שנות פילוסופיה מערבית. אולי כל המרדף הזה אחרי אמת מושלמת, אובייקטיבית ומוחלטת, הוא לא רק כישלון, אלא טעות מהיסוד. אולי האמת היחידה שבאמת יש לה משמעות, היא דווקא זו שאינה שלמה, אמת חלקית, שיש בה מספיק ודאות כדי לחיות למענה, ומספיק ענווה כדי להמשיך ולהתווכח עליה,